תודה שהצטרפתם אלינו הבוקר. כמו שאמרתי, אני אתחיל עם איזו היכרות קצרה באמת איתנו ומי שאנחנו. אז תכירו, זה צוות המטה של Matrix DevOps, האגף אליו אנחנו שייכים. ומדובר באגף של בערך 50 איש שמתמחים בכל העולמות של הניהול פרויקטים, Application Lifecycle Management, כמובן גם DevOps. ואנחנו בעצם מסייעים למגוון הלקוחות שלנו לממש את היעדים העסקיים שלהם, בין אם זה באמצעות מגוון השירותים שאנחנו מספקים, שממש מפורטים כאן, או באמצעות מגוון הכלים השונים שאנחנו מייצגים אצלנו. כמובן, אנחנו גם מסייעים לכל ארגון באמת למצוא את ההתאמה הנכונה של הכלים לפי הצרכים הספציפיים שלו. אז כמובן, אנחנו שותפי פלטינום של money.com, לשם כך התכנסנו היום. אז השיתוף פעולה שלנו עם מאנדיי התחילה בתחילת 2020, כבר קצת יותר משנתיים. ובעצם הצורך בשיתוף פעולה הזה נוצר ברגע שזיהינו שהמון המון לקוחות שלנו מחפשים פתרון או להטמיע כלי שהוא לאו דווקא נותן מענה ספציפית לעולמות הפיתוח או R&D או צוותים שהם יותר טכניים, אלא כלי שיכול באמת לתמוך בכל התהליכים השונים והמחלוקות השונות שיש לנו בארגון. ואנחנו באמת נבחרנו על ידי מאנדיי בגלל הניסיון שלנו בהובלת תהליכים ארגוניים, בין אם זה גם בתחום הטרנספורמציה הדיגיטלית, וחשוב לי גם לציין שבשנת 2021 אנחנו נבחרנו על ידי מאנדיי כשותף ה-Professional Services הטוב ביותר בעולם, באמת נבחרנו מתוך מעל מ-100 שותפים שונים שקיימים היום. אז קצת באמת מאותם השירותים בתחום מאנדיי שאנחנו מספקים. אז כמובן אנחנו מסייעים לארגונים לבחון את ההתאמה של הכלי, באמת מסייעים בכל השלב הראשוני של היכרות עם הכלי. אנחנו כמובן מסייעים בכל תהליכי האפיון, יישום והתאמה של הכלי במערכת, הדרכות עד המשתמש האחרון בארגון. אנחנו מספקים שירותי customer success לכל אורך תקופת השימוש בכלי, לא רק בהתחלה. וגם יש לנו צוות של מפתחים שיכול לפתח כל מיני אינטגרציות ופיצ'רים לפי ביקוש ספציפי של לקוח. קצת רקע על מאנדיי. אז מאנדיי התחילה כסטארט-אפ ישראלי בשנת 2014. מאז הם צמחו בצורה מאוד מאוד מסחררת. היום יש להם משרדים באמת ברחבי העולם. ובטח שמעתם על ההנפקה הדי מתוקשרת שלהם ממש לפני חצי שנה. הם הונפקו בנאסדק בשווי של 6.8 מיליארד דולר, ובאמת הפך אותם לאחד היוניקורנים הבולטים בארץ. הנה מגוון הלקוחות של מאנדיי, לאו דווקא בארץ, אלא ברחבי העולם. והסיבה שאני אוהבת להראות את השקף הזה, זה באמת שתבינו את המגוון המאוד מאוד רחב של לקוחות שיכולים להשתמש במאנדיי. בין אם זה חברות תעופה, חברות אנרגיה, חברות של מלונאות וחברות אשראי. באמת כל ענף ניהול יכול למצוא את ההתאמה שלו במאנדיי לפי הגמישות והיכולת קיסטום של המערכת לתהליכים השונים שיש לנו בארגון. אז למה מאנדיי ככה כל כך הצליחה להיכנס לכל כך הרבה ארגונים שונים? אנחנו היום רואים שיש לנו עומס של כלים שהם די מפוזרים אחד עם השני, כלים שהם קצת נוקשים, אולי נותנים לנו מענה מאוד מאוד ספציפי, אבל כלים שלא יודעים לדבר אחד עם השני, כלים שיכולים אולי להכביד ולהעמיס לנו על סביבת העבודה. אנחנו רואים שבאמת כל מחלקה די מאמצת לעצמה את הכלים השונים האלו, אבל ברגע שיש לנו צורך בליצור שיתוף פעולה בין המחלקות, בין אם זה הובלה של פרויקטים שהם cross-functional, או ליצור באמת קולבורציה בין מחלקות שונות, אז אין לנו כלים שיודעים ליצור את הסינכרון הזה ולדבר שפה אחידה. כאן באמת מאנדיי נכנסת לתמונה, מדובר בכלי אחד ומקום אחד שבו אנחנו יכולים גם לתכנן את העבודה שלנו, לעקוב אחר העבודה שלנו, לתכנן ולנהל את הכל במקום אחד בצורה נוחה ויעילה וכמובן גם קליקבילית. ספציפית היום אנחנו נתמקד בעיקר בניהול תהליכים של מחלקות שיווק וחברות פרסום שונות. צוותי שיווק ופרסום שונים מנהלים באמת מגוון מאוד מאוד רחב של תהליכי עבודה, והגמישות של מאנדיי יכולה לאפשר יכולת התאמה לכל הצרכים של אותם צוותים או אותם מחלקות, כמובן תוך יצירת מרחב משותף בשביל לקדם את השיתוף הפעולה בין אותם הצוותים או המחלקות הרלוונטיות.
מנדיי מאפשרת לצוותי השיווק גם לתכנן את העבודה ביחד, גם להגדיר מטרות משותפות באופן מאוד ברור, לרכז את הנתונים החשובים, וכמובן להפיק תועלת מקסימלית מאותה שיתוף הפעולה. אז ככל ששוחחנו עם יותר ויותר לקוחות בתחום, הבנו שקיימות בעיות תפעול די נפוצות במחלקות השיווק השונות. אם נסתכל ככה על הבעיות הנפוצות ביותר שראינו, אז זה יכול להיות למשל חוסר שקיפות, בין אם זה בניהול הבריפים או הקמפיינים השונים. אין לנו תהליכים עקביים ואחידים בין המחלקות, אם אנחנו רוצים למשל לעקוב אחר אישור או הקצאה של קמפיינים, לעקוב אחר סטטוס ביצוע של כל מיני משימות, אין לנו מקום שעושה את זה בצורה אחידה. כמו שכבר ציינתי, אין לנו מערכת אחת שיודעת לרכז את כל הנתונים. יכול להיות שיש לנו מערכות נפרדות שלא בהכרח מתקשרות בצורה מספיק יעילה אחת עם השנייה. וכמובן, זיהינו המון חוסר סדר וקושי בעמידה בלוחות זמנים, ומנדיי יכולה באמת לאפשר לנו להציג את אותם הנתונים בזמן אמת. הנה כאן אפשר לראות דוגמה של תהליך בעולם השיווק, שהוא נראה קצת מסורבל, קצת בלגן בעין, יש לנו פה עומס של כלים, לא ברור מה סדר פעולות של התהליכים, מה מתבצע אחרי מה, וזה באמת יכול להמיס לנו על סביבת העבודה, על התפוקה שלנו בעבודה, ואנחנו היום ממש נתמקד איך אפשר לקחת את התהליך הזה, ולהציג אותו ולבנות אותו בצורה שהיא הרבה יותר יעילה ונכונה. חשבתי שכדאי שתראו בלייב שיחה מעמיקה שלי יחד עם עידו הר מלך, מנהל הקסטומר סקסס שלנו, שתמיע תהליכים ממש מסוג זה במספר ארגונים שונים. היי עידו. היי, שלום לכולם, מה נשמע? שלומך עדי. עידו, אני רוצה לשתף אותך ואת הקהל שלנו, ששוחחתי ממש לאחרונה עם לקוח מתחום הפרסום, שלדעתי ממש יכול להתאים לנושא שלנו היום. אז מה אתה אומר? נראה איך אפשר לעזור להם? יאללה, מגניב, ספרי לי מי הלקוח, כמה יוזרים מדובר, איך הם עובדים בכלל היום? יפה, אז מדובר במשרד פרסום גדול וגלובלי. מבחינת משתמשים, מדובר כנראה באזור ה-100 משתמשים, אולי אפילו טיפה יותר. לגבי איך הם עובדים היום, אז כמו שכבר אמרתי לפני זה, גם כאן אנחנו רואים שכל מחלקה באמת עובדת עם כלי יהודי משלה. הם משתמשים המון בהתכתבויות, במיילים, בוואטסאפים, שיחות מסדרון אפילו. וכמו שאנחנו מכירים כבר מהמון ארגונים, הם משתמשים המון המון בקבצי אקסל. כן, נשמע מאוד דומה להרבה לקוחות אחרים. לגמרי. אבל מה באמת הקשיים המרכזיים שלהם שהם דיברו איתך? ריכזתי פה ככה ממש את הקשיים המרכזיים שהיו הכי הכי בולטים מהשיחה שלי עם הלקוח. אפשר לראות כאן למשל שיש מאבק קבוע לקבלת תמונת מצב עדכנית, במיוחד בזמן אמת. יש מערכות מאוד מפוזרות בין המחלקות השונות. יש קושי בשמירת היסטוריית התוצרים, קושי במעקב אחר התקדמות הקמפיינים. עבודה יומיומית מסורבלת, וגם מאוד קשה לשמור על מידור בין צוותים שמטפלים בלקוחות שונים. אוקיי, ומה נגיד החלום שלהם, השאיפה שהם רוצים להגיע עם המערכת? מעולה, אז כאן באמת רשמתי את רשימת המקולת החובה של הלקוח. יש כאן רשימה די ארוכה, אבל אפשר לראות שחלק מהדברים ככה הכי הכי בולטים, זה באמת מעקב אחר הקמפיינים ולוחות זמנים, מעקב אחר עומס של עובדים במחלקות שונות, ניהול של היסטוריית התוצרים, כמו שהם הדגישו לי בקשיים, למשל גם מבט ניהולי עדכני של כל התקדמות הקמפיינים, ואפשר לראות כאן ברשימה עוד כמה נקודות שבאמת היו הכי הכי חשובות. אוקיי, זה כל החברה מעורבת, כמה מחלקות, איזה מחלקות אנחנו מדברים בתוך הפתרון? יופי, אז כאן גם ריכזתי באמת את המחלקות העיקריות שהפתרון הזה צריך להתבסס עליהן, בין אם זה מחלקת ניהול לקוחות, קריאייטיב, סטודיו, הפקה, אסטרטגיה וכמובן גם מדיה. כולם חייבות להיות בתוך הפתרון. סבב, נשמע מאוד דומה להרבה חברות פרסום אחרות, והאמת שגם יש פתרון שממש בנינו עבור חברות פרסום, עם כל מיני
פיתוחים גם בעזרת אינטגרומט. תחזרי רגע לשקף של התהליך שלהם כאן. לזה? כן, אז זה באמת אפשר לראות שיש פה המון בלגן ומחלקות וכלים שונים. לגמרי. אז תראה שעשינו כזה תרשים זרימה של איך זה יכול לראות במאנדיי ואיך בעצם בנינו את הפתרון. אז אפשר לראות פה באמת שיש את ניהול הכוח וכל הסקשן שלהם של ניהול הבריפים מלמעלה, ומתחת לזה ממש עבור כל מחלקה יש סקשן משלה עם הבורד משימות ושהוא דשבורד לטראפיק, אבל הכל מסונכרן ומדבר למעלה ולמטה, זאת אומרת שגם במשימות מקבלים מידע מהבריפים וגם ניהול הלקוח כל הזמן רואה למעלה את המידע מכל המחלקות בלייב. יש לך דוגמה אולי של איך זה נראה בתוך המאנדיי? האמת שכן. אז רגע לפני שאנחנו ממש צוללים לפתרון, בואו רגע רק נדגים ונסביר איך מאנדיי בנויה, בילטין בלוקס של מאנדיי. אז במאנדיי אנחנו עובדים במה שנקרא לוחות עבודה, לוח עבודה דינמי. הלוח עבודה הזה בנוי לנו מגרופים, סלים, שיכולים להיות כל דבר, זה יכול להיות השלב בסטטוס, זה יכול להיות צוות, הכל פה ניתן לשינוי והתאמות איך שנרצה, אפשר גם בעברית כמובן למי שמעוניין, אבל כל בורד בעצם מנהלים לנו אייטמים, כל אייטם יכול להיות כל דבר, יכול להיות משימה, יכול להיות פרויקט, יכול להיות ליד ב-CRM, בעצם מה שנבחר. עבור כל אייטם גם יש ממש באפל צ'אט פנימי להתכתבויות פנימיות, לתיוג של אנשים, ממש אפשר לצרף פה אימוג'ים וגיפים, או בכל כלי תקשורת אחר שאנחנו משתמשים בו, וואטסאפ, אימייל, כל בעצם הופך להיות פנימי בתוך המערכת ומקושר ספציפית לאייטם. אז על כל אייטם יש לנו גם המון מידע שאנחנו מנהלים, אז המידע הזה בעצם מוחזק לנו לגבי העמודות השונות שיש לנו במאנדיי, אם זה עמודת הפרסון לשיוך אותו יוזר או גורם ביצוע למשימה, עמודת הסטטוס, שגם בה אנחנו יכולים לשחק ולהתאים ולהוסיף ולשנות ערכים בצבעים שונים. יש לנו עמודת תאריך, שזה יכול להיות תאריך היעד שלנו, תאריך ההתחלה, מה שנבחר, ויש לנו עוד המון המון עמודות נוספות שמשמשות אותנו, בתהליכים שונים, שאת חלקם גם אנחנו נראה בהמשך, ואיך זה משתלב בתוך התהליך, עמודה פורמולה, עמודת פריוריטי, ועוד ועוד, ובעצם ברגע שאנחנו מסיימים לבנות את מבנה הבורדים, את התשתית, אנחנו אחר כך יכולים לקחת את כל הדאטה הזאת, שמנוהל לנו על הבורדים, ולייצר כל מיני תצוגות ויזואליות, ממש בלחיצת כפתור, הנה תצוגת גאנט, או תצוגת טיימן, או תצוגה של וורקלוד, צ'ארטים למיניהם, מתוך המידע שמנוהל לנו בבורד, כל עוד המידע הזה מנוהל לנו בבורד, אנחנו אחר כך יכולים לעשות עם זה כל מה שנרצה בתצוגות ובדשבורדים ששאובים לנו מידע מכמה בורדים במקביל. בנוסף לזה, אחד היתרונות הכי גדולים במאנדיי זה כל עולם האוטומציות והאינטגרציות, בעצם זה הכל רסיפיז מוכנים, מתכונים מאוד פשוטים, שבלחיצת כפתור אנחנו יכולים להגדיר תהליכים אוטומטיים שמייעלים וחוסכים לנו המון זמן בפעולות ידניות, בלי שורה אחת של קוד, הכל פה ממש כמו לגו, אותו דבר גם עולם האינטגרציות, במאנדיי יש המון אינטגרציות built in, שפועלות בצורה מאוד דומה, כמו שראינו באוטומציות, גם כן SOPs מוכנים, טריגרים ודברים שקורים במערכת, בנינו דשבורד לניהול לקוח, ממש מקום אחד שמרכז לו את כל העבודה השותפת, מרמת פתיחת הבריף לניהול הבריף וכל שלבי החיים של אותו הבריף, והכל הם מנהלים ממקום אחד ולא צריכים לצאת מהמערכת. אז יש באמת פה את כל מידע של הבריף וכל גלגלות חיי הבריף. כך הוא מקבלים טבלה של כל הבריפים הפתוחים שעליי, שהם בניהול שלי, ואני רואה פה ממש את עמודות התקציב וחשיבות האסטרטגית, ואם הבריף בסיכון או לא בסיכון, סטטוס הבריף,
קישור לאבני הדרך, ריכוז של כל המשימות של הבריף מכל המחלקות, עם הסטטוסים שלהם. מה זה הלוח שנה הזה למטה שאני רואה? אז פה גם יש ממש לוח שנה, קלנדר, שאנחנו יכולים לראות אותו בצורה חודשית, יומית, שבועית, שהוא בעצם מראה לי את כל הפרזנטציות המתקרבות שיש לי, אם זה פרזנטציה קריאטיבית ואם זה פרזנטציה אסטרטגית ללקוח, ועלייה לאוויר של קמפיין. מגניב. עידו, תגיד, בהמשך למה שראיתי, שיש קושי באמת בשמירה על מידור בין צוותים שמטפלים בלקוחות שונים. הפתרון יודע לתמוך בזה? זאת אומרת, אפשר באמת לנהל כאן את המידור הזה? לגמרי, בהחלט. כאילו, בעזרת אינטגרומט בנינו ממש תהליך אוטומטי, שברגע שפותחים בריף, לפי הלקוח הוא יודע לקחת את אנשי הצוות הנכונים ולשים על הבריף, ובהמשך לזה כל פעם שאני אפתח משימה, אז זה ייקח את האנשים הנכונים מהבריף למשימה. אז אחרי שהקמנו את הבריף, ויש לנו עכשיו המון המון משימות, איך פותחים את המשימות למחלקות המבצעות, למשל קריאיטיב? אז כמו שאמרנו, בעצם הכל מתנהל מפה, מהדשבורד של ניהול לקוח. ניהול לקוח אמרנו נשאר באותו מקום, אבל בואו רגע נחזור, נראה רגע שוב איך בעצם בנינו את הפתרון. אני מזכיר לכולם, אז כמו שאמרנו, אז יש ממש מקום שניהול הלקוח נמצא עליו ורואה את כל המחלקות מסתנכנות אליו, כל מחלקה בפני עצמה. בעצם אנחנו נגלול כאן בהמשך לדשבורד של ניהול הלקוח, ויש לו כאן חלון עבור כל מחלקה, הוא לא צריך לצאת מהעמוד הזה, כל מה נשאר פה, ונגיד עכשיו הוא רוצה לפתוח משימה חדשה למחלקת הקריאייטיב, זה ממש בצורה מאוד פשוטה, הוא יכתוב פה משימה חדשה, תן לשם, ויתחיל להכניס את כל הערכים שלה, לאיזה בריף היא שייכת, ואיזה פלטפורמה אנחנו מדברים, את הלוז שלה כמובן, ויעביר את הסטטוס לאינטראקציה. אוקיי. ואחרי שהמשימה נכנסה, מי מקבל אותה ואיך הוא מקבל אותה? יש למשל גורם טראפיק בדרך, איך הוא עובד? אז בהחלט, יש גורם טראפיק, כמו שראינו בשקף של תרשים הזרימה, אז יש לנו עבור כל מחלקה ממש סקשן נפרד, שהם ממש מנוהלים, יכולים להתקיים בנפרד, ויש גם דשבורד מיוחד עבור גורם הטראפיק, שבו הוא מקבל את המשימות החדשות, ודבר ראשון שהוא רואה זה באמת משימות שפתוחות להקצאה. בהמשך הזה יש לו כאן מדדים של עומסים על העובדים השונים, מבחינת כמות המשימות שיש על כל עובד ועובד, ומה המורכבות של כל משימה, ומה הפריסה שלהם על ציר הזמן. ממש כל מיני אינדיקציות שיכולות לעזור לו להחליט למי תלך המשימה החדשה, ומפה ממש הוא משבץ, בוחר את גורם הביצוע ומשנה את הסטטוס. יפה. איך גורם הביצוע מקבל למעדכן את המשימה? אז גורם הביצוע ממש עובד על הבורד עצמו, יש לו תצוגה של כל המשימות בעבודה, כמובן שכל גורם ביצוע יראה אך ורק את המשימות שלו, והוא יראה פה את המשימה במידה ועוד חסר לו מידע, או יש לו איזה צורך לדבר עם מנהל הלקוח, אז כמובן שיש את הבאבל צ'אט בתוך האייטם, שפה הוא יכול להתכתב פנימית עם גורם הטראפיק, עם מנהל הלקוח, והכל מתנהל פה בתוך המערכת, לא יוצאים לוואטסאפ, לא יוצאים למיילים, בעצם אנחנו ממש חיים הכל בתוך המנדי. אוקיי, הבנתי. ואיך זה עובד נגיד במחלקות אחרות? אני מניחה שלכל מחלקה די יש דרישות שונות למבנה המשימה. כן, בסופו של דבר, כמו שאמרנו, בעצם ניהול לקוח תמיד יחזור לדשבורד שלו, שכאן בעצם יש את הגישה לכל הדברים שהוא צריך.
ולדוגמה, נגיד משימות לסטודיו, שהן מורכבות מהרבה יותר פריטים, הרבה יותר מידע, אז גם פה יש ממש עמודות נוספות של בחירה מתוך איזשהו ליסט של פריטים שונים למשימה. אנחנו כמובן גם יכולים להגדיל את זה למסך גדול, בשביל שיהיה יותר נוח, ואז אנחנו מקבלים צורה כזאת, ואז כאן ממש יכול לבחור את הפריטים שהוא רוצה למשימה, ולצרף אולי איזשהו קובץ, איזשהו רפרנס למשימה, ולינקים, ממש כל המידע שצריך, וגדלים ורוחב, כל מחלקה באמת עשינו לה את ההתאמות הקטנות שלה. הבנתי. נחמד, אבל גם כאן נגיד יש גורם טראפיק, מה קורה אם הוא לא ממלא את כל הפרטים של המשימה? בהחלט, אז גם פה יש גורם טראפיק, כמו שאנחנו רואים כל מחלקה סקשן נפרד, בתיקייה נפרדת, עם הבורדים שלה והדשבורד טראפיק, אז גם בסטודיו באמת יש גורם טראפיק, שמקבל את המשימות ובודק אם יש את כל המידע, ובמקרה נגיד ואין את כל המידע, אז הוא ממש יכול להחזיר את המשימה לניהול הלקוח עם סטטוס של לא מאושר יחידת ביצוע. באותו רגע יקרו כמה דברים במערכת, גם אותו מנהל לקוח יקבל התראה על כך שמשימה שלו חסרה פרטים, גורם הטראפיק יוכל להוסיף פה כמובן הערות תוך הבאבל, ובנוסף יש גם מנגנון של חזרות של משימה, שבסופו של דבר זה עוזר לנו למדוד כמה פעמים משימה חזרה לסבבים נוספים, אם זה כי אנחנו לא היינו בסדר, או כי הלקוח שיגיע אותנו, או אם זה אנחנו כל הזמן נחזרנו לתיקונים, אז זה משהו מדד גם כן שהוא מאוד חשוב בניהול של משימות. הבנתי. ומה קורה ברגע שאיש הסטודיו מסיים את המשימה? הוא יכול גם לצרף לשם את התוצר שהוא עבד עליו? בהחלט, אז נגיד גורם ביצוע שסיים את המשימה, אז יש לו עמודה של צירוף הקבצים, שיכול לצרף את התוצר שלו. אם אנחנו ניכנס למשימה, אז יש ממש פה עמודה של צירוף קובץ. אני יכול לצרף קובץ מהמחשב, אני יכול לצרף משהו דרייב חיצוני, ו... בנוסף, אפשר גם ממש לנהל גרסאות על הקבצים האלה בתוך המערכת. הבנתי. אז אם למשל יש כל מיני הערות, בין אם זה מצד גורם פנימי או מהלקוח עצמו, בעצם יש דרך להחזיר את המשימה ככה לתיקונים? בהחלט. יש לנו גם סטטוסים ממש מיועדים לזה, של תיקונים פנימי או תיקונים לקוח, ואנחנו גם יודעים לספור את זה כמו שאמרנו קודם, וגם יודעים אחר כך לנתח, למה המשימה חזרה, ומה קרה איתה, מי עיכב אותנו, אם זה אנחנו את עצמנו, אם זה הלקוח, ככה שלאורך זמן אנחנו יכולים להסיק הרבה מאוד מסקנות ולייעל את העבודה. כן, מעולה. אז נגיד עכשיו, אחרי שגורם בביצוע תיקן את התוצר, והוא העלה אותו מחדש, יש דרך לדעת מה בכלל התוצר הנכון? אני מבינה שכן אפשר לראות פה כל מיני גרסאות של התוצרים, אז זה משהו שהוא אפשרי. נכון, זה גם אפשר לנהל פה גרסאות של התוצרים, כולל מי העלה ומתי, מה הוורז'ן הראשון, מה הוורז'ן השני, ולתת גם הערות ספציפיות ממש בתוך הקובץ, ככה שזה מאוד נוח. הבנתי. עכשיו, במידה ויש משימות שאני רוצה לייצר עבורן סדות חובה למילוי, אפשר למנוע מניהול הלקוח להתקדם במידה וחסרים כל מיני פרטים? כן, אז באמת סדות חובה במקומות מסוימים, כמו אם זה בפתיחת בריף שהראינו שממש בטופס יש סדות חובה למילוי, שבלי זה ניהול הלקוח לא יכול להתקדם, וכבר אין לנו את המיילים והאקסלים והוורדים שהתעסקנו איתם לפני זה, ודברים לפעמים היו נורא פלואידים, חסרים מידע. אז גם נגיד במחלקת ההפקה, זה דרישה שעלתה מראש, הפקה זה חלק מאוד יקר וחשוב בעולם הפרסום, בהפקת פרסומות זה דורש הרבה מאוד פריטים ודיוק,
אז גם פה מה שיצרנו, תפסים מוכנים עם שדות חובה לפי סוג המשימה, שבנוסף לסוג המשימה, שנפתח את המשימה, גם למפיק עצמו נפתחים תתי משימות, וממש אבני הדרך של אותה המשימה ומשימות הביצוע. הבנתי. עכשיו בהפקה עובדים הרבה, למשל, מול כל מיני גורמים חיצוניים. יש דרך להעביר את המידע הרלוונטי אליהם מתוך המערכת החוצה? אז כן, עבור הפקה ממש בתוך הבאבל צ'אט שהראינו מקודם, שאפשר להתכתב פנימית, אז גם הוספנו אפשרות של ממש התכתבות במיילים לגורמים חיצוניים. מה שיכול לעשות פה, send an email, וזה מוציא עם האימייל שלי, עם ה-Outlook Gmail, האימייל הארגוני שאני עובד איתו. ממש אפשר גם לייצר טמפליטים מוכנים מראש, לקחת מידע מעמודות פה בתוך הבורד שלי, אם זה קבצים אולי שיש לי פה על האייטם הזה, ובנוסף גם כמובן יש לי אימייל טרקינג אחר כך, זאת אומרת כל תשובה שאני אקבל על המייל הזה מאותה חברת הפקה, זה הכל יתממשק לי ויגיע למנדי, ככה שבאמת כל גם עולם התקשורת שלנו, בין אם זה פנימי ואם זה עם גורמים חיצוניים, מתרכז לנו לתוך המנדי, לתוך האייטמים הספציפיים, ככה ששמירת המידע תמיד קיימת פה. ומה לגבי ההנהלה נגיד? הם יכולים לקבל תמונת מצב מרוכזת ועדכנית של כל המשימות וכל הבריפים הפעילים? כן, אז כמו שבעצם בנינו דשבורדים עבור מנהלי המחלקות ששואבים מידע אונליין מהבורדים המחלקתיים שלהם, אז גם עבור ההנהלה יצרנו דשבורד גדול שבעצם שואב מידע מכל המערכת, אם זה הבריפים לפי סטטוס ולקוח, כמה יש עבור כל לקוח ומה הסטטוסים שלהם, כמות הבריפים השונים לפי החשיבות וחלוקה לפי לקוח, משימות במחלקות השונות, כמה משימות פתוחות יש לנו כרגע, מה הסטטוסים שלהם, כמובן שהכל פה גם קליקבילי ואני יכול להיכנס ולראות, ככה שהמנהל באמת יכול לשבת על הדשבורד ולקבל מפה את כל המידע שהוא צריך, עד לדריל דאון למשימה הקטנה למטה, הוא תמיד מעודכן לייב פה בדשבורד, לא צריך לעשות שום דבר, הכל מסונכרן ומתעדכן לייב. וואי, מדהים. עידו, זה באמת מעולה. תודה רבה ששיתפת אותנו. אני בטוחה שיש כאן עוד מלא דברים שפשוט לא הספקנו להראות. אז אם יש לכם עוד שאלות שעדיין לא הספקנו לענות עליהן, בבקשה תכתבו לנו ב-Q&A ואנחנו מיד נענה על כולם. אז תודה רבה ואנחנו מיד נשוב אליכם. תודה.